כאן בכיכר רבין, במקום בו נרצח ראש הממשלה, מר יצחק רבין ואיתו התקווה לשלום, הלא יאומן הולך לקרות. ב-11 בנובמבר, קונגרס ישראלי-פלסטיני למסע ומתן. 1,000 ישראלים ופלסטינים, מכל קצוות הקשת הפוליטית ומכל תחומי החיים, יגיעו לכאן, לכיכר, לנהל מסע ומתן על סיום הסכסוך. שמי דוקטור ספיר אנדלמן, חתן פרס בייקר למחקרי שלום וסכסוכים. חבריי ואני עובדים על בנייתו של קונגרס עממי למסע ומתן רחב, משמעותי ובעל כוח פוליטי. תפקידו של הקונגרס זה להכניס את הציבור לתהליך השלום ולדחוף את ההנהגות להגיע להסכמים. עד היום הובלנו קונגרסים בסדר גודל הרבה יותר קטן במקומות שונים בארץ ובעולם. הקונגרסים האלה תמיד הובילו להסכמים. יש פה משהו שאולי באמת זה הפתרון היחידי, כי כל השאר לא עובד. חיכינו למנהיגים, אפילו הסכמים שנחתמו, אפילו הסכמי שלום שיש לנו בפרקטיקה, האומות מופרדות, אנשים מפחדים, אלימות מגיעה. העם זה הכוח. המסלול של העם זה הכוח. פה המפתח של השלום והמפתח של המלחמה. אנחנו עולים מדרגה ועוברים לקונגרסים המוניים. אני קורא לכם לבחור באחת מאפשרויות התמיכה בדף הקמפיין. רק ביחד נוכל להוציא את האירוע לפועל. כולנו מתנדבים, והעלויות הן אדירות. עבודה מול הרשויות, עירייה, צבא, משטרה, ארגון המשלחות הישראלית והפלסטינית, הבאם לכאן, לוגיסטיקה שמאפשרת דיונים, וזה אוהלים, מערכת הגברה וכל מה שאתם יכולים לדמיין. יותר מזה, אחת המטרות שלנו זה להביא את הקונגרס העממי לכל בית בישראל, ברשות הפלסטינית, ולפזר את זה בעולם כולו. ולכן אנחנו נפיק ונפיץ וידאוים בשלוש שפות. אנחנו קוראים לכם, מעבר לתמיכה כספית, לרשום הערה אישית בדף הקמפיין של הדסטארט. רק ככה נוכל לרתום אנשים אחרים וליצור כדור שלג שיוביל להשתתפות רחבה ולתמיכה מסיבית בהוצאה לפועל של הקונגרס העממי למסע ומתן. בפעם הבאה שדברו איתי על פלסטינים, אני לא אחשוב על מה קראתי עליהם בחדשות, אלא על מה שמעתי מהם פנים על פנים. חייבים לקום ולפעיל את הכוח שיש לנו פה, שיהיה משהו טוב לילדים שלנו וילדים שלכם. מספיק דם